חורף או קיץ. לקפוץ פי 4 יותר גבוה או לרוץ פי 2 יותר מהר. אי פרטי או יחטה פרטית. לטוס לחוץ לארץ לבד או לטוס לחוץ לארץ עם הראשון שאתה רואה כשאתה לוחץ על שיתוף. אוכל מהיר או אוכל של אמא. להגיב אני אוהב את אלוהים או להגיב אני אוהב את השטן. נרוטו או וואן פיס.